אותי על, על דולר על 68 ודולר של 67, אז אני מבינה שזה פשוט הסכום של כל המספרים מ-1 עד המספר. אז זה אומר שדולר של 68 ייתן לנו 1 ועוד 2 ועוד 67 ועוד 68. דולר של 67 זה סכום כל המספרים מ-1 ועד 67. מבקשים איתנו חיסור בין הדברים, רוצים זה פחות זה, אז זה בדיוק מה שאני עושה פה, העליון פחות התחתון. סידרתי את זה בכוונה ככה שיהיה לי נוח להוריד את הכל. כל המספרים מ-1 עד 67 נופלים, אחד פחות השני, בעצם רק 68 נשאר לנו, ולכן זאת תהיה התשובה.